וזהו, זה מייק אמפטי. קר, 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 כל כך קר. הרבה ביקשו פימו ולא יצא לי, למרות שהכנתי את מכונות המאסטיקים, מי שעוד לא ראה, לא, נראה לי שחלק מכם פשוט לא מוציאים את כל הווידאוים, כי הרבה רושמים לי דברים שכבר שמתי או לא ראיתם. אתם צריכים ממש להסתכל על כל הסרטונים שלי, איפה שיש סרטונים שרואים את כל הסרטונים, אז תחפשו, כי לפעמים אני שמה בכמויות בזמן האחרון כל מיני ג'אנרים, כל מיני סוגים, אז יכול להיות ששמתי לפני כמה ימים ואתם לא רואים את זה, אז פשוט תרדו למטה ותחפשו. פימו, בקשר למכונת מסטיקים, שאלו אותי איפה אני קונה את הסרוכיות, למרות שכבר הסברתי שם, בחנויות יצירה. אוקיי? חנויות יצירה, אפשר להשיג שם את הדברים האלה, וצריך לחפש, כי אין את זה בכל חנות. אוקיי, אז מה נעשה, מה נעשה? נעשה דברים קטנים חמודים של אוכל, לפי דעתי. ככה ספונטני, נעשה דונאטס ואולי איזה עוגה מגניבה. בסדר? כיכר לי נורא, ואני עייפה. אבל אני רוצה להכין משהו קטן וחמוד, כי באמת מזמן לא הכנתי. סורי, יש פה את המזגן, הוא עושה רעש נוראי. הוא לא הכי מחמם, אבל קצת יוצא ממנו חום. אוקיי, אז אנחנו רוצים להכין דונאטס. אפשר לשים איזה דונאטס, איזה דונאטס. אפשר לשים ורוד, אפשר לשים חום, לבן, קרמל. אתם רואים שיש פה צבעים שונים של גוונים. זה קרם כזה, הוא התקשה לי נורא. אני לא אשתמש בו עכשיו, אין לי סבלנות לרכך אותו שעות. יש לנו לבן, יש לנו את החום הזה, שזה נראה לי מגניב, וחום כהה לשוקולד, ואיתורים מגניבים. נפתח אותו. אני מאוד שמחה שהרבה אוהבים את הווידאוים החדשים שלי, פתיחת קופסה ואת הטיולים, ויש לי עוד כמה טיולים מגניבים לאט לאט. ואני אעשה לא רק לחנויות צעצועים, אני אעשה לעוד מקומות, ביקשו הלאקים ועוד כל מיני דברים, אז בכיף ובשמחה. לאט לאט, זה לא תמיד הכי נעים ללכת ולבקש מחנויות, אבל באמת רובם נחמדים מאוד. אוקיי, טיפה ננקה פה, כי יש לי פה, עשיתי פרויקט ממש גדול, צילמתי את זה, אני צריכה להעלות לכם שעשיתי, ואוי, כמה קר, החדר הזה קפוא. אוקיי, אז אנחנו לוקחים איזשהו צבע, זה יכול להיות צהוב, כחול, ורוד, מה שבא לכם, לא חייב דווקא בצבעים האלה. אני אחתוך את זה, נעשה דונאטס בגודל הזה, זה אפילו גדול. תלוי לי מה אתם רוצים, אתם רוצים דונאטס גדול, אתם רוצים דונאטס קטן, לבובות, למיניאטורי, או מחזיק מפתחות, או למקרר. זהו, אז יש לי כל מיני וידאוים לאחרונה ששמתי, גם וידאוים ישנים שצילמתי ממזמן ועוד לא העליתי, ווידאוים של חלק אני חולה, חלק אני בריאה, שעדיף להיות בריאה. אז זה פשוט אני שמה כל מיני וידאוים שלא הספקתי בזמנו לערוך אותם, ואני מסדרת אותם, ואני שמה לפי סדר שונה. אוקיי, אנחנו לוקחים את החתיכה, תבדקו טוב טוב שהידיים שלכם נקיות. אנחנו מרקחים. היה לנו גם חוג פימו ראשון, ככה חד פעמי, ובעתיד יהיה בקרוב יהיה חוג שהוא שנתי, אז אתם כולכם מוזמנים להירשם, או אם אתם מעוניינים תשלחו לי שאתם מעוניינים, ואני אשלח לכם לינק שמקשר וכולי וכולי, וזה בראשון לציון. אני יודעת שהתאורה פה לא הכי טובה, אבל בעתיד בחדר הזה סטודיו אני אקנה תאורה מיוחדת שנוכל לצלם יותר טוב. אוקיי, אז אנחנו לוקחים את זה, עושים עיגול מאוד פשוט ומוחים. אם אנחנו רוצים לעשות דונאט שבפנים יש משהו נוזלי כזה שאנחנו רוצים לחתוך את הדונאט, או אנחנו רוצים לעשות עם ביס או בלי ביס. אוקיי, עושים בצורה כזאת,
אתם מחליטים את הגודל שלכם, אני בכוונה עשיתי טיפה יותר גדול מהרגיל. ננסה, אולי, לא יודעת אם זה יעזור. באמת עם הטלפון שזה היה הכי טוב לצלם, הבעיה היא שהמעמד של הטלפון נשבר לי. קרם חום, קרם ורוד, קרם, איזה קרם? אני אקח את הקלאסי, את השוקולד. אוקיי, זה אפילו ענק. ואנחנו רוצים לרדד אותו שיהיה דק, אני משתמשת במכונת פסטה. פסטה כמעט, לא נוח לי האור הזה, מסנבר אותי, סלחו לי. איפה זה? אוי, אוי, איפה החלק של הפסטה? אה, נפל. אוקיי, איפה זה? אוקי דוקי. רגע, אני מקטינה את זה, מכונת פסטה. אני יודעת שאתם לא יכולים לראות, כי זה בעיה טכנית בצילום. אנחנו רוצים שזה יהיה לא דק דק, אבל גם לא עבה. אפשר כמובן עם הארוך. נראה לי שזה בסדר, אני לא אדקק יותר. עכשיו, אני יכולה לעשות כמה דרכים. אני יכולה לקחת עיגול. זה קטן, זה נראה לי בסדר, אפילו זה גדול. אוקיי, בוא נראה. לא, זה בדיוק. אפשר לקחת, לחתוך, אוקיי, כמו שאני עשיתי, ואפשר גם אפילו ביד לעשות שזה קצת יהיה אווירה יותר נוזלית. אז אני טיפה ממש, זה לא חייב להיות מדויק, רק פחות או יותר עשיתי את זה עם המכשיר. אתם רואים שזה יכול להיות, אפשר אפילו לחתוך את זה ממש, סליחה, לחתוך את זה ממש בצורות ככה, נגיד זה זה, לחתוך את זה ככה. גלים. אוקיי, פחות או יותר, שזה יהיה ככה מגניב. אני שמה את העוגה שלי, זה יכול להיות עוגה, זה יכול להיות מה שאתם רוצים, ואנחנו עושים דונאטס. אוי, שנייה. אורייט, נחזור. טוב, איפה היינו? עכשיו יש לנו את זה, כמובן אנחנו עושים את החור החשוב ביותר, לוקחים אחד מהם, לא משנה איזה, אפשר אפילו עבה, גדול, עושים פה חור. זה כן. עכשיו, וואי, האור פה משגע אותי שלא רואים כל כך טוב. אוקיי, עכשיו אפשר להשאיר חור קטן, זה גם אופציה. אם רוצים טיפ טיפה להגדיל, אבל לא בהרבה. אוקיי? אני חושבת שזה מספיק. לא צריך להגזים עם החור. שימו לב לד... אוי, זה התלכלך לי פה. אפשר גם פה לעשות כזה. יופי, רגע. מעולה. יופי. אם אתם רוצים שזה יהיה עם וו למחזיק מפתחות או משהו, אז עכשיו לשים את הפין הזה ששמים, אוקיי? איזשהו, שמים את זה, עיגול, אוקיי? שמים, עושים פה עיגול ושמים בפנים, בסדר? לשים עד, כמובן יש לנו את החור, אז תיזהרו, אפשר לשים את זה בצורה אלכסונית, בצורה כזאת שלא יראו. רגע. את זה ככה, אני אנסה בעדינות לעשות את זה עכשיו. אוי, זה כבר יצא לי לא טוב, כי אחר כך שנשים קישוטים זה יהיה יותר קשה. אוקיי, שמנו את זה פה. אחרי שבתנור אני יכולה לגלגל את זה ולעשות מזה עיגול.
יופי, ולמה עשיתי את זה פה שלא יראו את זה בצד. אוקיי? אבל לפחות אני יודעת שזה מפה עד לפה. מעולה. עכשיו אפשר לעשות איזה קישוטים שרוצים. אפשר לשים פה לבבות, אפשר פה פסים, אפשר חצי וחצי, אפשר לראות תמונות של דונאץ אמיתי, ומשם לחכות את זה. יש את הלבן ששמים ככה עם הקרם, יש את הפצפוצי שוקולד הקלאסי, אוקיי? אנחנו נעשה... מנסה, בוא ניקח ורוד, נזרום, נעשה ככה בזרימה. אני יכולה לעשות גם ממש נוזלים, החומרים שיש לי, אבל אני יודעת שאין את זה לכולם, אז אני לא אכנס לזה עכשיו. אני יכולה לעשות גם עם המכשיר שלי, לעשות פה קרם. כמובן לקחת עיגול נכון. בואו ננסה את האמת. אוי, הוצאתי את כל זה מהקיר. אוי, אוי, אופס. אופסי, אופסי. אוקיי. אנחנו רוצים ככה צורה של קרם. בואו נראה, בואו נראה. זה יכול להיות טוב, זה יכול להיות טוב. עוד שנייה אני אראה לכם. זה יכול להיות טוב של קרם, וזה יכול להיות טוב של קרם, אוקיי? אנחנו רוצים כאילו לעשות איזה קצפת. אפשר, אתם יודעים מה, גם בלי זה. אני לא אעשה את זה עכשיו, זה סתם. בשביל חתיכה כל כך קטנה, אני אראה לכם איך נעשה את זה יותר פשוט. כי לא לכולם הרי יש את המכשיר. אז אני אראה את זה בצורה קצת יותר פשוטה. אוקיי? יש לי רעיון. לקח את זה ורוד. אפשר גם כמובן עם המכשיר הזה לעשות ארוך ארוך ודק. אוקיי. אני מגלגלת, תראו שאני עושה, שאני מגלגלת, שהרוב יצא לנו, אנחנו רוצים אותו עובי. אז בעדינות קצת פה. יופי. אני מגלגלת, אני עושה קצת ככה לאט לאט. אוקיי. עכשיו אני לוקחת את זה. אפשר לעשות פסים. אני לוקחת את זה. את זה. קח את זה. אוקיי, כאן נגמר לי קצת הזהו, אבל מה שאני הולכת לעשות, אני הולכת לעשות פה משהו טיפ-טיפה שונה. אין לי לבן פתוח, אז אנחנו נחתוך. לוקחים את זה. אוקיי. ואנחנו עושים ככה, שמים פה כאילו קצפת, אוקיי?
לוקחים אדום. אפשר לעשות גם דובדבן, אפשר לעשות תותים. זה קצת דונלדס משוכלל יותר עשיתי. רגע. אוקיי. מעולה. ואם אנחנו רוצים להמשיך פה את הקו של הוורוד, אנחנו... יש לי פה כבר מוכן, ולא שמתי לב. ואז ככה אני סוגרת את זה בצורה הזאת. זה הכל. ויש לנו דונלדס עוגה חמוד חמוד חמוד. אוקיי, כמובן אנחנו נשים את זה בתנור. וזה אחד מרבים שאפשר לעשות עוגות ודברים חמודים. זה עשיתי קצת גדול. אוקיי? אני אשים בתנור ואני אראה לכם איך אנחנו מקפלים את זה. עכשיו, לפני זה, אני רוצה רגע להוציא את החלק הזה, ואני את זה, אני רוצה פשוט את הלבן מבפנים להדק. אוקיי? זה הכל. מעולה. אחלה. אם מתעקשים אפשר לשים עוד סוכריות או כל מיני דברים מגניבים על זה. אורייט. זהו, חכה, אנחנו נחכה טיפ טיפה. אפשר לשים גם נצנצים אם בא לנו, או כל מיני גימיקים להוסיף לזה. אני אוהבת לעשות גם את הסוכריות, הסטנדרט, עם הפשוט לשים את הסוכריות הכי הכי פשוט וכיפי. לא הראיתי לכם, עוד לא עשיתי, לא הראיתי עדיין שבינתיים שזה בתנור שקניתי את ה... יש את הוידאו של הטיולים שאני עושה עכשיו לחנויות צעצועים וכל מיני דברים כיפים. אז יש את הדיזינגוף סנטר בתל אביב שהגעתי לשם, אני צריכה לשים את זה, זה יהיה לקראת שבת, כך שיהיה לכם כיפי כי זה וידאו ארוך. ומצאתי את אלה שחיפשתי, כאילו חבל על הזמן ל... וזה היה 1+1 וזה היה מחיר פצצה, בדרך כלל אחד כזה יכול להגיע ל-40 שקל, זה היה 19 שקל מבצע 1+1, כאילו מטורף. אז זהו, אני חושבת שאני אחזור לשם ביום שישי, אני אעשה טיול לתל אביב, אני אקנה עוד, אם מקווה שנשאר, מוצאים את זה, זה נס. אורייט, אנחנו מחכים, מחכים. יפ יפ יפ, משהו ממש יפה עם זה. אני מראה את זה שוב בווידאו אחר, אז תחפשו את הווידאו איפה שרשום פימו, חותמות, פימו, כלי, חמר, כל הדברים האלה של הסטייל הזה. זה לפעמים טיפה אני משנה את המילים, אבל כל מה שאני רושמת מדריך פימו, זה יכול להיות כל מה שקשור לג'אנר הזה. אוקיי? אז תחפשו את זה. בואו נראה מה קורה עם ה... דונלד שלנו. אוי, עוד לא. אפילו קצת נשרף. עשיתי חום. וואו, כמעט הקרם והאדום קצת נשרפו. או ששמתי את זה על נמוך, או ששמתי את זה על גבוה מדי. קצת נשרף פה המרשמלו, לא נורא. הקצפת. לא קרה כלום. במקרים כאלה אפשר טיפה גם, או להשאיר, או טיפה עם צבע לבן. אקרילי קצת לצבוע את זה ולהחיות את זה. איזה חם. לא לגעת בברזל, זה ממש חם. זהו. לתת לזה קצת להתקרר ולהתקשות, כי לפעמים שמוציאים זה עדיין תחושה שרח. פשוט מאוד דונלדס. ושוב, מה לשים, איזה צבעים ואיזה עיצובים, תרשמו דונלדס, קחו רעיונות מדונלדסים האמיתיים שיש בחול, תקבלו המון רעיונות. ואין סוף רעיונות לקשט את העוגות שלכם. עכשיו אני רוצה להראות לכם רק איך אנחנו מגלגלים את זה. יש כאלה עם ברזלים שכבר יש עיגול, אוקיי? כבר העיגול מוכן,
ויש כאלה בלי. איפה הפלייר שלי? אני מראה את זה כבר בעבר, בווידאו פימו עגילים. לכו תראו אם עוד לא ראיתם שיש את הווידאו כזה, אולי אפילו יותר מאחד. לוקחים פלייר שהוא עגול. אפשר כבר. עכשיו שזה קשה, אפשר לעשות. אני שמה אותו. למה יש לי רגע, אני אגדיל טיפה את ה... למה יש הפלייר מקטן לגדול? אוקיי? אם אני רוצה עכשיו לעשות עיגול קטן, אני שמה בשפיץ הקטן. אני עכשיו רוצה לעשות עיגול קטן. סובבתי, מה נהיה לי? עיגול קטן. עכשיו אני רוצה לעשות עיגול גדול, אז אני הולכת לעיגול הגדול, תופסת חזק, ומסובבת את הברזל. ואז זה מסתובב גם בצורה אחידה. עכשיו, אני לא רוצה לא קטן ולא גדול, אני רוצה באמצע, אני שמה את זה באמצע, ומסובבת. הגעתי לפה, מרימה את זה, ומסובבת, רגע, אוקיי. אם אני רוצה טיפה יותר קטן, אז אני יכולה לעשות טיפ טיפה ליותר קטן. אני לוקחת את זה לכיוון הקטן. קצת פה ברח לי, אני מסדרת אותו. ויש לנו עיגול. אוקיי? מאוד מאוד פשוט. סורי שזה זז לי כל שנייה כי המצלמה קצת מוזרה. זהו, ויש לנו מחזיק מפתחות, או לתיק, או... אפשר גם סתם לכיף, לעוגה, לשחק עם הבובות, או סתם לעשות כל מיני אוכל ושיהיה לנו משחק, בלי החלק הזה בכלל. יופ. אפשר לשים פה חוט ולשים חרוזים ולקשט את זה אין סוף או לפלאפון. מאוד נחמד, לשים לקה, אז זה נגמר. זהו חברים, שאתם אומרים אפשר לעשות כל מיני דברים כיפים. אני רוצה גם להראות לכם משהו שהכנתי. גם שירד לו קצת הצבע, אני עכשיו בדיוק באמת אנסה לסדר את זה. עשיתי לעצמי שרשרת חמסה, שזה עם החותמות האלה. קצת הצבע דעה, אני אסדר את זה, אני לא יודעת למה, למרות שזה עדיין מאוד יפה, כאילו מראה עתיק. זהו חברים, ממני מייק אמתי, ביי. וקצת סבלנות חבר'ה, קצת סבלנות לכל מי שכל הזמן רוצה פימו, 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 פימו. ביי ביי.